תסלחי לי עם זה. תעזבי את זה רגע. חושבת שזה לפה. כן. כנרת. לא בפה. לא, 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 רגע, לא, אני לא. רוצה להצחיק אותה. רגע, תגידי היי. אשלח את זה לאחותי. אוי, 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 איזה חמודה, בא לי לתת לה ביס. קוקי! גם אני, בא לי לשים לה ביס בפרצוף. תעשי, פעם אחרונה, יאללה. בת, מה היא עושה לפעמים? משגעת אותי. משהו, באמת. יאללה. ביי. ביי. להתראות, ביי. ביי ביי.